ערב טוב לכל הנמצאות, שיעור יהדות והורות לפרשת בשלח, ולשיעור קראתי מקום לדאגה, אבל זה לא השיעור שנשמע בסוף השיעור, אני כבר אומרת לכם, כי כבר שמענו אותו פעם. אז היום ננסה להסתכל על כמה שאלות, שהן בעצם די שאלה אחת. מה עושים כשמרגישים שאין מוצא? מה עושים כשמרגישים שאין שום דרך? מה עושים? תמיד, השיעור תמיד מדבר אלייך, אמרנו לכם, אמרנו כבר, אין דבר כזה שהפרשה לא מדברת אלינו, תמיד היא מדברת אלינו. מה עושים אחרי שכל מה שניסיתי לא עובד? מה עושים עם זה שאני יודעת מה אני צריכה לעשות, אבל אני לא מצליחה לעשות את מה שאני יודעת? לא, לא, אני שואלת, ואנחנו ננסה לראות תשובות. אז אנחנו בפרשה הרביעית של חומש שמות, פרשת בשלח. את פרשת בשלח קוראים בדרך כלל סמוך לט"ו בשבט, שהוא יהיה ביום ראשון בערב. קוראים, זו פרשה באמת עמוסת כל טוב, הפרשה הזאת שלנו. יש בה את שירת הים, נדבר עליה קצת היום, ולכן השבת הזו נקראת שבת שירה. נכון, זה שבת שירה. כי זה שבת שירה, שיש את שירת הים. בפרשה הזאת שלנו, כן. וכן. נערה היא השירה אחרת. יש קהילות שונות עם מנהגים אחרים, עם מנגינות שונות. זה לא שירת הים שם, אבל לא משנה, שירת הים זה יותר בהמשך. וזה יותר בהמשך, אנחנו נגיע לזה. יש פסוקים כאילו שיש להם כאילו טעמים אחרים שמקריאים אותם. יש מקומות שבהם עומדים בשירת הים כמו שעומדים בהלל, יש שנותנים לזה יותר כבוד. נהוג גם לפני כניסת השבת לפזר לציפורים לחם, לחם רטוב, לא לחם יבש, שלא יתנפח להם הבטן. שנותנים להם דברים יבשים, זה יכול להתנפח להם, אז להרטיב את הלחם קצת ולתת להם עוד הפעם, כי בפרשה שלנו הזאת יש את פרשת המן, שהמן נופל מהשמיים, שכמו שהציפורים לא דואגות לאוכל שלהם, כי הוא מגיע להם כמו המים, כמו מהשמיים, גם לנו הפרנסה מגיעה מהשמיים, וגם הקשר לציפורים, שמכיוון זה ציפורים שרות, ואנחנו בשבת שירה, אז החיות היחידות ששרות בעולם הזה זה ציפורים ובני אדם. אז יש כאן עניין של הזה. אז הבאתי לכם אחר כך, תיקחו את זה. זה משנה שעברה, הסוכריה של שבת, התפסתי לכם את זה. ויש כאן כאילו ארבע סגולות לשבת שירה, יש כאן על כל מה שהרגע אמרתי לכם. יש גם עניין של לעשות חלות, אבל יהיה לכם את זה פה מתנה. יש היום אתם יוצאות ברכוש רב, כמו בני ישראל שיצאו ממצרים ברכוש רב. שירת הים בתורה עצמה כתובה ב... צורה במבנה מאוד מיוחד שנקרא אריח הלבנה. שזה, כי זה לא ספר תורה פה. אני מדברת על הספר תורה. אוקיי. בספר תורה עצמו. ואריח הלבנה זה בקיצור כמו זה, כמו סאבווי טיילס. זאת אומרת שיש, יש רווח, יש, לבנה זה הרווחים. אז זה כאילו שתי שורות, ואז פה ופה שורה ובאמצע רווח, ואז עוד פעם שתי שורות, ועוד פעם רווח פה ושתי... זה מין מבנה מאוד מיוחד, מאוד מעניין. אני חושבת שגם, שירת דבורה, הנביאה, גם כתובה בצורה כזו של אריח הלבנה, ובאמת ההפטרה של הפרשה שלנו זה דבורה אשת לפידות, אותה הפטרה יש לנו. אז יש המון המון קשרים והקשרים, והפרשה באמת באמת מלאה בהרבה דברים. אז אנחנו, זהו, יצאנו ממצרים, בני ישראל יוצאים ממצרים, והיא בשלח פרעה את בני ישראל ממצרים. הקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר מה שקורה לנו בפרשה, הקדוש ברוך הוא גוזר לנו את הים לגזרים, קורע את הים, וזה לא כמו בספר של, בסרט של וולט דיסני או whatever, שזה שביל אחד, אלא היו 12 שבילים, שביל לכל שבט, גוזר ים סוף לגזרים, זה מה שכתוב, לא כתוב, ועברו בתוך הים בחורבה, אבל היו בעצם 12 מסלולים, וברגע שמגיעים לצד השני, שירה ספונטנית, משה ובני ישראל התחילו לשיר את שירת הים, ומרים והנשים מצטרפות אליהם עם טופים.
מאיפה היו להם טופים? התכוננו מראש, זה בת יעוזיאל, התחילו מראש, הם כבר עוד ביציאה ממצרים, היו מוכנות, כן, איך אתה מוציאה, איך אתה מוציאה, הכינו אותי מראש. ידעו שהם, הכינו מראש טופים, זאת אומרת, היה להם את הדבונה לדעת שהולך להיות חגיגה, הולכים לעבוד את השם המדבר, הולכת להיות חגיגה, הביאו טופים, טוב מרים. וגם בתפילה שלנו, של שבת הזו, יש קטע ששרים על... על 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 שקוראים לא ששרים שקוראים בתפילה על מרים ואנשים שמצטרפות לשירת הים בסוף הפרשה ויש לנו משה יקל צלע ויצאו ממנו מים זה ויש לנו בסוף הפרשה את המלחמה של בני ישראל בעמלק ואת מצוות מחיית עמלק מחיית זכר עמלק מחיית כן הרב אליהו קיטוב בספר התודעה כותב לא שירת הים בלבד יש בפרשה הזו אלא עוד הרבה עניינים רגע ציינתי יציאת מצרים, קריאת ים סוף, חוק ומשפט, מן, באר ומלחמת עמלק אף על פי כן לא ייחדו ישראל שם לשבת זו אלא על שם השירה בלבד למרות שיש הרבה מאוד עניינים בפרשה באמת הרבה מאוד עניינים בפרשה קוראים לשבת הזאת שבת שירה, כי שירה זו לישראל בכל הדורות כאילו אמרו עכשיו, כן? שבכוח השירה הזאת שאמרו אז, נטעו שירה ושמחה בלב כל זרע ישראל עד כל סוף הדורות, ובכל עת שהם נושעים מאויביהם ומתרווחים מצרותיהם, ירון ליבם שיר ושבח לאל מושיעם. את השירה הזאת אמנם אז, אבל היא זרע שנטמע, אנחנו גם מתקרבים לט"ו בשבט, אז יש גם עוד פעם את ההקשר הזה לזרע ולנטיעות, ולא תהילות עצמם יספרו, וכן כתוב בשירה הזו, ויאמרו לאמור, כלומר, השירה שאמרו אז, הפועל שלה זה לאמור בכל הדורות. זאת אומרת, הם אמרו לאמור עכשיו. זאת אומרת, זה כמו בחנוכה, בימים ההם, בזמן הזה, על אותו עיקרון. באיזשהו מקום קראתי, וסליחה באמת אני מתנצלת שאני לא זוכרת תמיד איפה קוראת, אני קוראת מה, שכשקוראים את שירת הים, יש עניין של ממש להרגיש את העניין של לעבור בתוך המים, שזה כמו מקווה גדול של מים שמטהר אותנו. אז אומרים גם שיש שלושה דברים שקשים כקריאת ים סוף. בני חיי ומזוני בני זה ילדים חיי זה בריאות ומזוני זה פרנסה אלה שלושת הדברים שקשים כקריאת ים סוף קשה זה לא זה לא זה אלה לא דברים שהולכים בקלות אז השירה הזאת שירת הים אפילו לקרוא אותה על בסיס קבוע בתפילה היומיומית מי שמתפלל קורא אותה כל יום אז יש עניין לקרוא את זה, יש כאן עניין של לעבור בתוך המים, לשטוף את הדברים מעלינו, לנקות עצמנו, להזמין עתיד חדש, זה כמו לטבול במקווה, באיזשהו אופן, אבל לא ממש, לא ממש בתוך מים. אז בפרשה שלנו מתרחשת דרמה באמת מאוד גדולה, בני ישראל מגיעים לשפת ים סוף ואין להם לאן ללכת, אין להם לאן להתקדם. מלפניהם הים, מאחוריהם המצרים דולקים אחריהם, ואין להם כוונות טובות למצרים, אז זה או חזרה לעבדות או מתים, כאילו, או בכל כמו מתים, כאילו, אין להם מושג מה הולך לקרות. אז כשהם עומדים על שפת ים סוף, והמצרים מאיימים מאחוריהם, הם מתחילים לצעוק באימה לקדוש ברוך הוא, מתחילים להתלונן, והנה זה פה... בעמוד ב-192 תסתכלו בפסוק בדיוק פתחנו את רואים ופרעה הקריב וישאו בני ישראל את עיניהם והנה מצרים נוסע אחריהם ויראו מאוד ויצעקו בני ישראל אל אדוני ויאמרו אל משה המבלי הם קברים במצרים לקחתנו למות במדבר מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים לאמור חדל ממנו ונעבדה את מצרים כי טוב לנו עבוד את מצרים ממותנו במדבר כאילו מה אתה רוצה מאיתנו שמה הבאת אותנו עד לפה כל התררם הזה ועכשיו מה בשביל מה כל זה
כבר, בסדר, היינו עבדים במצרים, אבל לפחות היה לנו בית, היה לנו אוכל, היה לנו קורת גג, ניהלנו איזה שהם חיים, שמה הבאת אותנו לפה, בשביל שנמות פה, בשביל שיקברו אותנו פה במדבר? הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, מסביר שעם ישראל, מאז ועד היום, כמו כל יהודים שמתקבצים ביחד, יש שלושה יהודים, יש ארבע דעות, ככה זה. זה עם ישראל. והוא אומר, היו בעצם ארבע קבוצות שם, שעמדו, ארבע, העם התחלק כאילו לארבע קבוצות, שכל קבוצה טענה משהו אחר. אז אם מסתכלים כאילו מתי הומצאו המפלגות, הנה, על שפת ים סוף הומצאו המפלגות, שרבות עד היום בכנסת ישראל, מי יעשו, באיזה דרך יעשו איך. אז מה הוא אומר, הרמב"ן? אבל הנכון הוא שנפרש כי היו כיתות, והכתוב יספר כל מה שעשו כולם. אמר כי הכת האחת צועקת אל השם, והאחת מכחשת בנביאו, ואינה מודה בישועה הנעשית להם. ועל זאת כתוב בתהילים, וימרו על ים בים סוף. ולכן יחזיר הכתוב בני ישראל פעם אחרת, ויצעקו בני ישראל אל השם. כי הם הטובים בהם צעקו אל השם והנשארים מרו בדברו. זאת אומרת, הארבע קבוצות האלה לא רק התלוננו למשה, הם גם צעקו לקדוש ברוך הוא. אז בואו נראה את הארבע קבוצות האלה. קבוצה אחת, קבוצת המיואשים. הם לא מאמינים שיש סיכוי לצאת מהשואה הזאת, ומעדיפים לקפוץ בים ולמות ולסגור עניין ככה, מאשר ליפול בידיים של המצרים. כאילו, למות בתנאים שלהם. המתאבדים. כן, מיואשים. הם לא, אין להם, לא רואים שום תקווה, הם מיואשים לגמרי. שמה רוצה אותו למות במדבר, בוא נקפוץ כאן למים ונסגור עניין. זה הקבוצה הראשונה של המיואשים. הקבוצה השנייה זה הקבוצה המעשית יותר. יש להם כאילו אג'נדה מעשית. חבר'ה, בוא נודה בטעות, נעשה חישוב מסלול מחדש, אחורה פנה, ופה נחזור בחזרה למצרים. אנחנו בסופו של דבר נפייס אותם, ונעשה שלום, ונהיה שכנים, ונחיה בהרמוניה, והכל יהיה בסדר. בואו נחזור למצרים. אז מה אם הם העבידו אותנו בפרך כל כך הרבה שנים? אז מה? הם נחמדים, אנחנו יכולים לחזור, אנחנו נסתדר איתם, בואו נחזור. כן? נעשה קום ביד, ונעשה קומזיץ, ונשב ביחד בהרמוניה, ביחד עם שרה לשרון. לא. קבוצה שלישית זה הקבוצה של המיליטנטים. הם אומרים, השתגעתם, לא שלום ולא בטיח, תמות נפשיים פלישתים. ללחם. אנחנו נלחמים בהם, אנחנו נמות עם החרב ביד, ניפול על חרבנו, ולא נלך כצון על הטבח. אנחנו נלחמים, זה מנילביץ', אין, אנחנו נלחמים, לא נופלים ככה. עד הבן אדם האחרון. אז מה אם זה הצבא הכי גדול? אז מה אם זה הצבא הכי גדול? אנחנו נלחמים בהם. זה עדיף. והקבוצה הרביעית זה הקבוצה הרוחנית. הרוחניים, בואו נתפלל, בואו נעשה סגולות, 10 פעמים תהילים מחולק, 14 פעמים שירת הים, 13 פעמים שיר השירים, ו9 פעמים נשמת כל חי. בואו נתפלל! בואו נתפלל, אנחנו יודעים, עם ישראל הוא מעל המזל, אנחנו יודעים. אין למזל לישראל. זאת אומרת, המזל לא שולט בעם ישראל. עם ישראל יכול לשנות את המזל שלו באמצעות תפילה. בוא נתפלל, בוא נעמוד ונתפלל. אבל חבר'ה, אין זמן עכשיו לעמוד להתפלל, המצרים סוגרים עלינו. אף אחת מהתוכניות האלה היא לא תוכנית באמת טובה. זאת אומרת, אתם חושבים שזו תוכנית טובה, אבל אתם שוכחים שמישהו הוציא אתכם ממצרים, כאילו, מה חשבת? שבאמת הקדוש ברוך הוא הוציא אתכם ממצרים ויפיל אתכם ליפול במדבר, כאילו... שנייה, תנו לו צ'אנס להראות לכם, שנה שלמה הוא כבר מראה להם ניסים מעל הטבע, דיברנו על השם הזה, שבשם הזה הוא לא נודע להם עדיין, נכון? הוא עושה כאן דברים מעל הטבע שלא נעשו ולא יעשו מאז, את העשר מכות האלה ואת חציית ים סוף. לא נעשו כאלה ניסים לפני זה ולא יעשו בעתיד עוד כאלה ניסים. זה חד פעמי הדבר הזה, האירוע הזה, המקונן הזה של יציאת מצרים. סליחה, אבל פה ברש אני מצטלת, אלוהים אומר לו, זה לא זמן להתפלל עכשיו. כן, אבל אני עוד לא הגעתי לשם. אני במקום אחר. אני עוד לא הגעתי לפירוש הזה של רשי. אז הרב ברוך בן יחיאל מיכל הלוי אפשטיין, שהוא יש לו פירוש שנקרא תורה תמימה, הוא כותב,
ממנו לקחתי את הארבע קבוצות האלה, הוא כותב, תניה, ארבע כתות נעשו לאבותינו על הים, אחת אומרת ניפול לים, אחת אומרת נחזור למצרים, אחת אומרת נעשה עם מהם מלחמה, ואחת אומרת נצבח נגדן, נתפלל, נזעק לקדוש ברוך הוא. זה ממש המפלגות. לגמרי, לגמרי מפלגות. ימינה. ימינה ושמאלה והלאה והלאה. אז בני ישראל עומדים בצומת הכי מפחידה בהיסטוריה שיש, פחד, זה פחד מוות, ממש פחד מוות, וגם אם דוד ברוז עכשיו על המצדה ישיר להם יהיה טוב, יהיה טוב, אין, לא, הם לא, הם לא רואים את הסוף, לא רואים, ואם כן רואים את הסוף, הסוף זה סוף לא טוב. ובנקודה הזאת כל שנה מחדש אני נזכרת במערכון של הגשש, בעמידה, זה מה שכתבתי, כן, במערכון הזה של הגשש. היה להם מערכון על רעיונות עבודה, שעל השאלות המטורללות ששואלים בן אדם שהוא מגיע לעשות רעיון עבודה, שואלים אותם כל מיני שאלות מוזרות בשביל מבחני אישיות, כדי לבדוק מי הבן אדם, עם מי יש לנו עסק. אז יש שם בקטע רעיון עבודה, רעיון קבלה ללהקת, אם אני לא טועה, זה היה להקת הנחל, אחת מהלהקות הצבאיות. אז שייקה מגיע לרעיון, ופולי הוא המראיין. והוא אומר לו, שייקה, אתה עומד על סוס, על צוג גבוה, מלפניך תהום, ממנך טיגריס רעב, משמאלך לביאה ומאחוריך ברוס לי. מה אתה עושה? זו שאלה למרואיינים. ואז הוא אומר לו, שייקה מתחיל ללכת, אומר לו, שייקה, מה אתה עושה? לאן אתה הולך? ושייקה אומר לו, אני הולך ללהקת הנחל, ללהקת ניפוד מרכז, עזוב אותי. כאילו, זה לגשש, תמיד אני נזכרת בבר, כי מה ישראל, מה עם ישראל יכולים להגיד, אוקיי, יאללה, מבטרים, בוא נלך, כאילו, לאן הם הלכו? הים כבר סגור. הים סגור, המצרים מאחורה, אין. זה נראה שאנחנו עומדים בנקודה שאין בה מוצא. זה נראה ככה, נכון? זאת הנקודה שנמצאים בה. הם כאילו נמצאים בדרך, לא כאילו, זה ככה נראה לנו, בדרך לא מצא. ואז משה רבנו עונה לעם ישראל ואומר לו ככה, זה בפסוק י' ג', ויאמר משה אל העם, אל תיראו, התייצבו וראו את ישועת השם אשר יעשה לכם היום, כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. זה מה שעונה להם משה רבנו. אז הרב התורת ימימה ממשיך להסביר לנו שבעצם התשובה הזו שמשה נתן זה תשובה לאותם ארבע כיתות. לכל כיתה, לכל קבוצה הוא נתן את התשובה שמתאימה לה. הוא אומר ככה, לקבוצה שאמרה בוא ניפול לים, הוא אומר להם, התייצבו וראו את ישועת השם, כאילו על ייאוש. כן? לא צריך לקפוץ לים, התייצבו וראו ישועת השם. הקבוצה שאמרה בוא נחזור למצרים, הוא אומר, התשובה של משה להם זה, כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם. על זה מוסיף רבי שמעון בן יוחאי, לא תוסיפו לראותם, שזה המקום הזה כאן בתורה, זה אחד משלושת המקומות שבהם בני ישראל מוזהרים לא לחזור למצרים. אסור לנו להיכנס למצרים. לפי התורה אסור לנו לנסוע למצרים, לא צריך, אסור, לא נכנסים. כן, גם שהיה אפשר לצאת לשם. והקבוצה שאמרה נעשה עם המלחמה, הוא אומר להם, השם ילחם לכם. והקבוצה שאמרה נצבח נגדה, נתפלל, הוא אומר להם, ואתם ככה ראשון. זאת אומרת, הוא נותן כאן תשובה לארבעתם, זאת אומרת, זה מאוד עמוק כאן מה שיש כאן. ולמשה אומר הקדוש ברוך הוא, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. לאן אבל? כאילו לאן ללכת עכשיו? לאן הולכים? לאן צריך ללכת עכשיו? היה מלפנינו מצרים האחרון, לאן הולכים עכשיו? השם כאילו אומר למשה רבנו, תשמע, לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. עכשיו זה לא זמן לא ליפול, לא ללחם, לא לחזור ולא להתפלל. עכשיו זה זמן לעשות מעשה, לעשות מעשה של אמונה. זה הזמן. זה מעשה שלא מתיישב עם ההיגיון. מעשה של אמונה זה כמו לקפוץ ראש לברכה ואת לא יודעת אם יש שם המים. את מתאבדת. להתחתן זה מעשה של אמונה. מאמינים שיהיה טוב.
זה לא תמיד ככה מסתדר, צריכים לעבוד על זה. יש הרבה, להיכנס להיריון, להביא ילד לעולם, זה מעשה של אמונה. אנחנו לא יודעים מה יצא, כאילו בחבילה, כאילו מה, שנפתח את המתנה, מה יצא משם, לא יודעים. אז יש דברים שהם מעשים של אמונה, שאתה עומד באיזשהו מקום שהוא אתגר מאוד גדול, צומת מאוד גדולה בחיים, ואתה יודע, אם אתה רוצה להתקדם עכשיו, בדרך הרגילה אי אפשר, צריכים לעשות כאן מעשה גדול של אמונה. שמעת, רותי? זה כמו לרוץ אל תוך האש, משהו כזה, שרצים אל תוך האש, אנשים שבאים, כל אנשים שעובדים בהצלה, כאילו מחבי אש ופרמדיק וכל אלה, כשיש פיצוצים או תאונות, כולנו בורחים, הם רצים אל. זה כאילו, זה ללכת נגד האינסטינקט הטבעי של הבן אדם. והוא אומר להם גם כאילו, ממה אתם לחוצים? אני שנה שלמה העברתי אתכם לסדרת חינוך של 10 מכות. המכות לא היו בשביל המצרים. את מצרים, הקדוש ברוך הוא היה יכול למחות במחי יד אחד בפעם אחת. 10 המכות היו בשביל עם ישראל. 10 המכות היו בשביל ללמד את עם ישראל שיש קדוש ברוך הוא לעולם הזה. יש לנו תורה של מה מסביב, אנחנו לא ניכנס לזה היום, בעזרת השם פעם אחרת ניכנס לכל המכות, לא דיברנו עליהם לעומק, אבל יש כאן ממש עניין של הדרגתיות, שהקדוש ברוך הוא מראה שהוא שולט בכל כוחות הטבע, במים, באדמה, בחיים, באוויר ובמלאך המוות, באכול הוא שולט. זאת אומרת, אין כאן בכלל עניין, זה היה בעצם להראות לבני ישראל. אתם לא ברור לכם שאתם כאן באמצע אירוע היסטורי, לא ברור לכם שאני עומד כאן להציל אתכם עכשיו. דווקא כשהכל נראה פקקט, שאין תקווה ואין מה שיסדר, דווקא בשלב הזה, כאילו שמרגישים הכי הכי למטה, משם מגיעה ישוע. דווקא מהמקום הכי נמוך. לפעמים צריך לרדת כל כך נמוך, כדי שאפשר יהיה לדחוף עם הרגליים ולעלות בחזרה למעלה. לפעמים אין ברירה אלא להגיע לשם. כי עד שלא מגיעים לשם, לא מוצאים את הכוחות. אין שום דבר שמחייב למצוא את הכוח הנדרש כדי לצאת מהמקום הזה. זה ברור? אתם, לא יודעת אם אתם מכירים את זה, למשל, מתקופה של לימודים, למשל, שצריך להגיש עבודות. מי מכין עבודה 3 חודשים לפני המועד של ההגשה? אף אחד. אף אחד לא. תמיד מתחילים ואז עוזבים את זה ואז חוזרים לזה כשהכל לחוץ, לא יום לפני, אבל כשהכל לחוץ וכבר עוד מעט אין ברירה וחייבים, אז מתגייסים ועושים את זה, ועושים משהו שלפני 3 חודשים גדול עליי, לא יכולה, כן יכולה, פתאום מוצאים את הכוחות לעשות את זה. אז איפה האמונה שלכם? איפה האמונה שלכם? אז זהו, שעוד אין להם עדיין אמונה. כי אמנם אפשר להוציא את הבן אדם ממצרים, אבל להוציא את מצרים מהבן אדם יותר קשה. לוקח הרבה זמן להוציא את המצרים מתוך הבן אדם. את התפיסה הזאת, את התחושה הפנימית הזאת של עבד, של חסר יכולת, שלא מסוגל, של אני לא יכול לבד, שמישהו אחר ידאג לי, שמישהו אחר יעשה לי. עד שלא מגיעים למצב שבאים, שבסדר, שחררו אתכם, כן? אבל אם אתם לא לוקחים את השחרור הזה, את החופש הזה, ועושים איתו משהו כדי לקחת את החופש הזה לידיים שלכם, אתם לא חופשיים. אתם לא תהיו חופשיים, אתם לא יכולים באמת להיות בני חורים עד שלא מתרגמים את החוויה הזאת לעשייה אישית. והעשייה האישית הזאת זה מעשה של אמונה שלי. לא שמישהו אומר לי לעשות, לא שמישהו מכוון אותי, אלא שאני עושה את זה בעצמי, כשאת עושה את זה בעצמך, אוקיי? ואני עוד פעם, כל פעם אני אומרת את זה, ואני חוזרת ואומרת את זה, ומי ששומע את זה, הילדים שגדלים היום, גדלים בלי אתגרים כמעט, אין להם אתגרים, והם מגיעים לחיים הבוגרים שלהם, ואין להם כוחות, ואין להם שרירים להתמודד עם המטלות ועם המשימות של החיים. למה? כי כשהם היו צעירים, הגענו עליהם יותר מדי, לא אפשרנו להם לרדת למקומות לא נוחים כדי שהם יוכלו למצוא את הכוחות שלהם ולצאת משם בכוחות עצמם. הם לא, אם בן אדם לא עושה את זה לבד, אם ילד לא עושה את זה לבד, זה לא שלו. הוא לא רכש את זה. צריך לרכוש את זה. אוקיי? צריכים לזכור את זה, זה חשוב מאוד. אז
אז לגבי איך מוציאים את המצרים מהבן אדם, שמעתי דבר תורה מקסים בוואטסאפ, ואין לי מושג, אני מקבלת המון דברים בוואטסאפ, את בטח הוראה גם, אני הרבה מאוד שולחת גם מעלה, מפזרת בקבוצה. סליחה? היה קטע אחד, שהוא מספר את הסיפור. שבוע הבא הוא ימשיך, לא שבוע, מחר. ראית שזה נקטע? כן, הוא הרבה פעמים עושה את זה, ואז למחרת הוא ממשיך. גם הרב הזה שמדבר, כי את לא בקבוצה. איזה קבוצה? של החיזוק על הבוקר. את לא רצית, את לא רוצה, אין לך עצבים לקבל הרבה הודעות. כן, אני אמרתי דבר. את אמרת דבר כזה, אם את מתחרטת, אני אכניס אותך. תכניסי אותי. ואם לא נצחה, אני מלך תצאי. תוכל תמיד לעשות מיוט ולהסתכל רק על מה שמתאים לך, ובסוף היום לעשות דליט לכל הקבוצ, לכל התוכן, ואז לא ממלא לך את הטלפון. אז גם הרב הזה, שזה במעלת נננה ובמעלת ועם כל, באמת יש לו דברי תורה מדהימים, ועוד רב אחד שלפעמים מגיעים דברי תורה ממנו, אני רגע רוצה בסוגם לעשות פאוזה, מי ששומע בהקלטה ושולחת את זה ליקום, ליוניברס. יש עניין ביהדות של צניעות מאוד גדולה, שלא לשים את עצמך קדימה. יש עניין של ענווה, אומרים משה רבנו היה ענב מכל אדם, ולכן גם הקדוש ברוך הוא כך אהב אותו. יש עניין של צניעות וענווה. עד כדי כך שאנשים גדולים, צדיקים גדולים, רבנים גדולים, מפרסמים ספרים ולא קודם אפילו על הספר שלהם מזה. אין שמות על הספר. כאילו שפת אמת, אנחנו אמורים לדעת מי זה שפת אמת. כן? או כמו שעכשיו מי, ואת בעל התורה תמימה. שאל, איך תחפשי מי זה? מי הבעל התורה תמימה? מי כתב אותו? כן, צריכים לחפש, לדעת. אז אני מבינה את העניין הזה של הצניעות ושל הענווה ושל הזה. אבל יחד עם זה, עם כל זה שאני מכבדת את אלה שרוצים לשמור על הצניעות שלהם, זה מסתובב בוואטסאפ, ואז זה גורם לי לחטוא. למה זה גורם לי לחטוא? מכיוון שיש עניין של להביא דברים בשם אומרם. כתוב בפרקי אבות, כל המביא דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם. אז מה, אז זה לא ממי, זה בפרקי אבות. אז דרך אגב, מאיפה מגיע המסכת הזאת, הפסוק הזה? זה מגיע מהמלכה אסתר, שהמלכה אסתר העבירה לאחשוורוש את מה שהיא שמעה ממרדכי. אוקיי, היא אומרת, ויוודא הדבר למרדכי, על אלה שביקטן וזממו לרצוח את אחשוורוש, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. היא לא אומרת לו אני שמעתי או שמעתי ממישהו, היא אומרת לו ממי היא שמעה. למה זה חשוב? כי הרי אחר כך זה נכתב בספר הזיכרונות של המלך. ואז אחר כך, בלילה הוא נדדה שנתו של המלך, הוא ביקש שיביאו לו את ספר זיכרונות, ואז היה כתוב שם את שמו של מרדכי, ואז הוא שאל את המן, מה יעשה לאיש שהמלך חפץ בעיקרו? זאת אומרת, כל הסיבוב הזה, אם היא לא הייתה אומרת, מרדכי לא הייתה מגיעה הגאולה. זאת אומרת, זה היה חייב להיות ככה. אז אנחנו לומדים מזה, שכל המביא דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם. אז כשאני לא אומרת ממי קיבלתי את זה, אני אומרת לא עוד ממי שמעתי את זה, לא, אני לא יכולה להגיד מי, בשם מי אני אומרת את מה שאני אומרת, כמו שרוב הדברים שאני מביאה אליהם, כי אני אומרת לכם זה ממני, אני תמיד מביאה סימוכים ואומרת מאיפה לקחתי כל דבר. אין פייק ניוז אצלי. אז יש כאן עניין של גזל. זאת אומרת, לי גורמים בעצם לעשות גזל, כי אני גוזלת כאן רעיון. כי אני לא את של מי הוא. אני רק אומרת, שמעתי את זה, אבל אני לא את של מי, אז אני לא אומרת ממי. אז יהושע ברלין מישיבת הר עציון אומר שיש כאן גזר כפול, לא רק סתם גזר, כפול. הוא כותב ככה, כשהתלמיד שומע דברי תורה ואינו מייחסם לאומרם, הוא גזלן בשני מישורים, אחד בן אדם לחברו, ושתיים בן אדם למקום. ביחס לאדם שאמרם, שהרי בכך יחשבו שהוא בעל הדברים, ובעניין הזה, זה הנגזל, יחשב לדל, כי אין ביכולתו להתנגד לגזלן. הוא בכלל לא יודע שלקחתי לו את הדברים. וביחס לקדוש ברוך הוא, יש פה מעשה גזלה על ידי ניתוק דברי התורה מהמקור של מי שאמר אותם. זאת אומרת, אצלנו ביהדות אין המצאות, לא כותבים סיפורי ליבה ב-40 השודדים, אלא כל דבר אנחנו יודעים
מי מסר למי את התורה? משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים וזקנים ננננננ. יש לנו את כל השושלת, ובספר של הרב זמיר כהן יש את כל השרשרת מהר סיני עד היום, כולל איך זה התחלק בגלות לאשכנזים לספרדים, את כל הרבנים, את כל הרשימות של מי קיבל ממי ומי העביר למי את התורה מאז הר סיני. אז הכל מחובר. אז כשאני לא אומרת מאיפה קיבלתי, לא יכולה להגיד את השם, אז אני לא רק גוזלת, אלא אני גם גוזלת מהקדוש ברוך הוא, אני פוגעת בקדוש ברוך הוא בזה שאני מנתקת את זה מהשרשרת הזאת של מאיפה קיבלנו את הדברים. אז אני מעל גלי היתר אלה מבקשת שאנשים יגידו מי זה מדבר, שנוכל להביא דברים בשם אומרם, שנביא גאולה לעולם ונקבל כולנו ביחד את פני המשיח בירושלים. אז אחרי כל ההקדמה הזאת, שמעתי בוואטסאפ רעיון נורא יפה, ובניתי עליו קצת, אבל אני מתבססת על הרעיון הזה, שאני לא יודעת של מי הוא. הוא התחיל לדבר על זה, הוא אמר, כולנו יודעים ש... לא טוב להשן, וכולנו יודעים שצריך לעשות פעילות גופנית, וכולנו יודעים שלא טוב לאכול ג'אנק ודברים כאלה, אנחנו צריכים לשמור על הבריאות שלנו. אבל יש איזו בעיה שאנחנו יודעים דברים, אבל מתקשים להביא אותם למעשה. זאת אומרת, גם אם אנחנו יודעים את מה שאנחנו יודעים, לתרגם את זה להרגשה ולהתנהגות, שם יש איזשהו נתק. זה לא מתחבר, הדברים לא מתחברים ולא נעשים. על הדעת זה בראש, בשכל, והלעשות מגיע קודם כל מהתחושה, ואז מתרגם למעשה. זה האופן שבו זה עובר. כי הראש זה פה, וכל הלב ושאר האיברים שפועלים זה מתחת לראש. אז אחד, זה פה ופה. ומה מחבר בין שניהם? הלב. הצוואר. בין הראש לזה מחבר הצוואר. אבל מה יש בצוואר הזה? יש לו חלק מאחורנית שקוראים לו העורף. והעורף זה אותיות. פרעה, כן, כשעורף, העורף זה פרעה, זה אותיות פרעה. רבי נחמן מברסלב קורא לפעולה הזאת, שזה צריך לעבור מפה לפה, ללב ולעשייה, להשיב מהשכל ללב, ככה הוא קורא לזה. והסיבה שזה קשה לנו זה בגלל העורף הזה, בגלל פרעה הזה שיושב לנו כאן, בחלק האחורי, כמו שבסוף הפרשה שלנו, הוא מזדחה לכל הנכשלים בדרך, לאלה שהתעייפו, הוא בא להם מאחורנית, המלאק, אשר קרחה בדרך, ויזנב בך כל הנכשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא יראה אלוקים. מתי הפרעה הזה משתלט עלינו? מתי הוא עושה לנו הכי נזקים? כשעייפים, כשרעבים, כשאין כוח, אז הכל נראה נורא, הכל נראה נורא. כל הבעיות היומיומיות שלנו יכולות לקבל פתאום מימדים עצומים רק בגלל שאנחנו במצב נפשי, גופני, כרגע לא טוב. אז הוא אומר שהפרעה הזה, הפרעה שלנו, העורף שלנו, מחכה לנו בפינה מתי הוא ישתלט עלינו ולא יאפשר לנו את מה שאנחנו יודעים לתרגם לשפת הרגש והמעשה. הוא לא נותן לנו להעביר את זה מפה לפה, כי הוא מפריע לנו בחלק הזה של הצוואר, העורף והצוואר. הצוואר שלנו הוא צר, צר, מיצר, מיצר, מצרים. זה מצרים, אנחנו מצרים. אז צריך לעשות יציאת מצרים, כדי לעזור לעצמנו להעביר את הדברים מההבנה ללב, לעשייה, להרגשה ועשייה, צריכים לכל בן אדם צריך לעשות יציאת מצרים פרטית משלו, כל הזמן. כל אדם צריך לראות את עצמו כאילו הוא יוצא ממצרים. אבל הנה היא לא קודם בראש. כן, ההבנה בראש. קודם בעלב ואחר כך הראש. לא. קודם. ההבנה, אני יודעת שזה לא טוב לעשן, אבל אני מעשן את 4 קופסאות ביום. הראש יודע שזה לא בריא, אבל למה אני לא מפסיקה? או אני יודעת שאני צריכה ללכת לחדר כושר 3 פעמים בשבוע, למה אני לא עושה? אני יודעת. אני יודעת שזה לא טוב לאכול, לא יודעת, אחרי שמונה בלילה לא טוב לאכול ארוחות גדולות, ואני אוכלת. למה? למה זה לא מתרגם ממה שאני יודעת לעשות את זה הלכה למעשה?
למה זה נשאר תקוע בראש? אז הסיבה שזה נשאר, זה תורה מאוד עמוקה של רבי נחמן מברסלב, הסיבה שזה נשאר בראש, זה בגלל שזה צריך לעבור את המיצר הזה, של המצרים, שפרעה נמצא מאחוריו, דולק מאחורינו, כמו עכשיו בים, עומדים מול הים ופרעה מאחורה, פרעה בעורף, הוא מאחורה, דולק בנו, מזנב בנחשלים, ואנחנו רוצים לעשות מה שאומרים לנו, ואנחנו לא מצליחים לתרגם את זה למעשה. לא כל מצליחים. זה בעצם בגלל מה שאת מסבירה, שאותם בני ישראל, שלא רצו, יש להם את זה בראש, את מצרים כל הזמן, הם לא יכולים להשתחרר מזה. זה כן, וגם אנחנו כל אחד באופן אישי כן. צריכים לעשות... קרה שם שלא לא ירא אלוהים? כשיש ספקות באמונה, ויש לכולם ספקות באמונה, שיש דברים שמגיעים בחיים ששמים את כולנו בספק, כל זמן שאנחנו קרוזינג, והכל נחמד, והים שקט, והשמש זורחת, זה מאוד קל להאמין, זה כמו הנזירים האלה שיושבים במנזר, כל הם עושים אום אום, והם נורא מוארים ורוחנים, אבל איזה אתגרים יש להם בחיים? מה הבעיה לשבת בישיבה מזרחית על ראש ההר ולעשות אום כל היום? אין לך פרנסה, אין לך אישה, אין לך ילדים, אין לך קהילה שאתה צריך להתמודד עם אנשים, אין שכנים שמעצבנים, אין שום דבר, כולם באום, אז אין כאן אתגר. האתגר זה להיות רוחני ומואר בתוך החיים עצמם. למצוא את הדרך לעשות את זה בתוך האתגרים של החיים. לא בראש ההר שם לבד. אז מה הוא אומר? הזמן הוא בעצם עכשיו, יציאת מצרים זה עכשיו, זה הפרשות שלנו עכשיו. ומה עושים ביציאת מצרים? איזה חג אנחנו חוגגים שמייצג את יציאת מצרים? פסח. פסח כתוב, ואמרתם, זבח פסח הוא לאדוני אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנגפו את מצרים ואת בתינו הציל, ויקוד העם וישתחו. פסח, אומרת הרבנית ימימה, זה לא היא מביאה את זה, מביאה את זה מהאריזל, זה שתי מילים. פסח. מדבר. זה שני הדברים. זאת אומרת, ההגדה של פסח, זה מצווה של החג, זה המהות של החג, והגדת לבינך. זה צריכים לדבר, צריכים להוציא את זה מהפה. זה המהות של החג, זה עם הפה צריכים לעשות, לספר. וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, כתוב בתורה, והגדת לבינך ביום ולאמור, בעבור זה עשה לי השם בצאתי ממצרים. זה הסיפור שלנו, לספר, לדבר, פסח, לדבר, והגדת. אז אנחנו, המקום שלנו זה כל הזמן לדבר, התפקיד שלנו, והגעת לבינך, לספר לילדים, מאיפה באתם, מאיפה הגעתם. אין ילד שלא אוהב לשמוע איך הוא הגיע לעולם. מאיפה הוא הגיע ואיפה הוא נולד ושהוא היה קטן ואיך הביאו אותו הביתה ואיך הסבא וסבתא התרגשו ואיך הדודים. הם רוצים לדעת, כל ילד רוצה לדעת מאיפה הוא הגיע. כל ילד רוצה לדעת מה השורשים של המשפחה המצומצמת שלו וגם לאן הוא שייך מבחינת העם שלו. כן? וזה הסיפור שלנו. זה הסיפור ההיסטוריה של העם שלנו, של המשפחה שלנו, הגדולה הזאת שנקראת עם ישראל. אז אנחנו קיבלנו תפקיד מיוחד מהקדוש ברוך הוא להיות אור לגויים, לא להיות כמו הגויים, זה נשמע אותו דבר אבל זה לא אותו דבר, ותחשבו על זה איזו התרגשות, יוצאים ממצרים וצריכים לספר על זה, וזה קורה עכשיו, בפרשות שלנו עוד מעט יהיה לנו כבר בבית. הרב לסרי, אם אני לא טועה, היה מספר תמיד שאצלהם בבית בשלב הזה של הסדר היו עושים הצגה שלמה, היו שמים תחפושות, של בני ישראל יוצאים ממצרים, הפקלה על הגב, ועם הגלביות והקפקפים והסנדלים, וממש עושים, כן, עושים הצגה שלמה של היציאה. לא, הרבה. אז הוא אומר שהם היו יוצאים מהבית וחוזרים הביתה ודופקים בדלת, ואומרים, הרגע הגענו ממצרים, מי אתם? בני ישראל, מנין באתם? ממצרים, לאן פניכם מועדות לירושלים, וכך הלאה וכך הלאה, וזה חשוב. בשביל לשמור את הקשר הזה, את החיבור הזה, צריכים לספר את זה לילדים. לשבת, צריכים להגיד את האגדה, כי זה המצווה שלנו, אבל הילדים לא מבינים את האגדה. צריכים לעשות את זה, צריכים להחיות את האגדה. צריכים להחיות את האגדה. לקרוא את החייבים, אבל צריכים להחיות את זה.
הם עושים על השולחן כל מיני סידורים כזה, כמו, כמו מים, כאילו, שכחת איך קוראים לניירות האלה, של, שעושים מהם שרשרות בסוכה. הקרפ, ניירות קרפ האלה הכחולים, ובדרך מסדרים את כל האלה מהלגו, כמו שעוברים בתוך הים בחרבה. יש המון דברים לעשות בשביל להחיות את זה לילדים, את הסיפור הזה של יציאת מצרים. להחביא פתקים עם שאלות בבית, ולשחק, ממש לשחק ולעשות מזה, כי זה הסיפור שלנו. אפיקומן זה נחמד, אבל אפשר יותר מזה לעשות. כן, אבל הילדים מתחברים לזה, כשילדים טיפה יותר גדולים, אפשר גם להכין כזה כמו סימני דרך עם שאלות, ולהתחיל להעביר אותם בבית ממקום למקום, עד שמגיעים ל... לא, זה אחרי האוכל. או בזמן כאילו שאוכלים, והילדים נעשנו, הילדים תמיד אוכלים שני ביסים וגמרו, ואז הם רוצים להשתולל. אז לזמן הזה. אז איך אנחנו, בוא נחזור לנו, לסיפור שלנו, אז איך עושים את מה שרבי נחמן מברסלב אומר, להשיב מהשכל הלב, איך אנחנו עושים את זה? איך מוחקים את פרעה? איך עושים את זה? עושים, איך עושים יציאת מצרים? עושים פסח. פסח, צריכים לדבר. את צריכה להיכנס לבית. צריכים לדבר. רגע, חכי, אבל תכף תראי, אבל עם מי מדברים? עם מי מדברים? מדברים איתו. מדברים איתו. מדברים איתו. איתו מדברים. מספרים לו, במילים שלנו, לא מסידור ולא משום דבר, מה אני רוצה, מה אני צריכה, מה חסר לי. יש לי בעיה, אני יודעת שאני צריכה להפסיק לעשן, אני לא מצליחה. תעזור לי למצוא את הדרך לחבר את מה שאני יודעת עם זה שאני באמת אצליח לעשות את זה. חייב להיות רצון פה. לפעמים אפשר לבקש רצון, כי לפעמים מה שחסר זה רצון. כאילו חושבים שרוצים, אבל לא באמת רוצים, כאילו רק אוהבים את הרעיון של רוצים, אבל לא באמת רוצים. כי כשבאמת רוצים, עושים. זאת האמת. שבאמת באמת רוצים אז עושים. אז לפעמים אנחנו אוהבים את הרעיון של אנחנו רוצים, אני באמת רוצה, אני רוצה לקום מחר בבוקר בשבע, אבל תוך כדי שאני אומרת את זה עצמי, אני כבר יודעת שאני אעשה על הסנוז וישאר עוד חצי שעה, אז אני לא באמת רוצה. כי אם הייתי באמת רוצה הייתי קמה, הייתה לי טיסה ב-4, הייתי קמה גם ב-3, נכון? זאת אומרת, זה באמת עניין של רצון. אז צריכים להבין שאם הרצון לא נמצא במקום הנכון, אז צריכים לעזור לו, ואם אין אפשרות לבקש, פשוט לדבר עם אבא שמשמיים ולהגיד לו, אני רוצה להיות מסוגלת להפסיק לעשן, אני יודעת שזה אסור ואני לא מצליחה לעשות את זה. אני באמת מעשנת? לא, אני כבר הפסקתי ב-28.9.2008 ועוד איזה זוכר את התאריך? רגע, תגיד לי את זה עוד הפעם. 28.9.2008 זה היה בערך חודש אחרי שסבתי נפטרה, ולדעתי היא עזרה לי, כי אני לא תחסיתי את זה. אין לי מושג איך חסיתי את זה. זה היה ערב ראש השנה. ועוד... נפטרה בסיגריה. לא ישנתי. מאז לא נגעתי בסיגריה. לא, הסבתא. לא? לא. בכל מקרה, זה מזכיר לי פעם שחברה שלי, שהיא דתייה מבית, כאילו זה לא מישהי שלא גדלה עם אמונה ולא יודעת מה זה אמונה, ניגשה אליי ושיתפה אותי שהבן שלה, אז בזמנו היה בן 8, עדיין מרטיב כל לילה במיטה, והם לא יודעים מה לעשות, כבר ניסו הכל פעמונים וצלצולים ולהעיר אותו תוך כדי שינה, להביא אותו לבית שמוס שיעשה פיפי, לעשות לו דיאטת מים שלא ישתה לפני השינה, לבריאות. פרסים, כעסים, רופאים, הכל ניסו, שום דבר לא עובד, לא מצליחים שום דבר. מה? עצבים, אני אומרת עצבים, כאילו כועסים, היום כבר לא עושים את זה, אבל... לא, שום... אבל כועסים, לפעמים כאילו זה טבעי, בסדר, אבל זה טבעי, זה ילד בן 8 כבר, שיש לך עוד ילדים בבית, ואת צריכה כל יום בבוקר לקום ולהחליף את כל הסירחון הזה, זה לא כזה כיף, זה טבעי גם שמתעצבנים לפעמים, אנחנו רק בני אדם. וזה, בסדר. את מתעצמת מהמכוניות בחוץ, את לא תתעצמת מילד שמרכיב לך את השמיכת פה. כי זה אנשים עושים בכוונה. לא, התואה, התואה. הם עושים את זה כי הם חושבים רק על עצמם, והילד לא שולט בעצמו בלילה. אוקיי, בסדר, יש גם מורים שחושבים שזה לא עניין, לא משנה, זה לא משנה. יש גם עניין של כעסים.
וגם בודקים וגם מוצאים, בקיצור לא, שום דבר לא עבד. וזה בעיה, כי זה ילד בגיל כזה, זה כבר ילד שרוצה שיבואו אליו לסליפ אובר, ורוצה ללכת לסליפ אובר, לשבתות, וזה בעיה, הוא מבחינה חברתית, זה מתחיל לפגוע בו, כי הוא לא רוצה ללכת, הוא זה. אז אני שאלתי אותה, תגידי, הוא כבר ביקש מהקדוש ברוך הוא, הוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא, וביקש ממנו שיעזור לו להפסיק לעשות פיבי במיטה בלילה? אז הסתכלה עליי ככה בעין העגל, אמרה לי, לא. אז אמרת לו, שיבקש. שלפני שהוא נרדם, שהוא נכנס למיטה, לפני שהוא נרדם, שידבר עם הקדוש ברוך הוא ויבקש ממנו עזרה לא לעשות פיפי בלילה. מאז הוא לא עושה פיפי. וואלה. ומאז לא עושה פיפי. היה לו דיבור עם הקדוש ברוך הוא, ומאז הוא לא עושה פיפי במיטה. הוא ביקש עזרה. הוא היה צריך את מה שהוא יודע לתרגם למעשה, להעביר את זה לגוף. הגוף היה צריך לעשות את משהו בראש שלו יודע שהוא צריך לעשות. את הדבר היחידי הכי פשוט הוא לא עשה. הכל עשו. רופאים ופעמונים ותרופות וצלצולים, הכל עשו. הדבר הכי בסיסי, תבקשו, תגידו לו, אני יודעת שזה מה שאני צריכה לעשות. אני יודעת, זה מה שאני רוצה לעשות. אני לא מצליחה. תעזור לי. זה הפסח. זה היה לדבר. לדבר, לדבר כדי לצאת ממצרים, כדי להיפטר מפרעה. הפרעה זה כל הספקות שלנו וכל מה שמפריע לנו בתוך המיצר הזה, הוא ממלא לנו את המיצר, צריכים למחוק אותו. והדרך היחידה לעשות את זה, זה פסח. זו התרופה, לדבר איתו. תנסי. תנסי. מה זה לדבר איתו? ספר יש לי. דברי איתו כל לילה לפני השינה. עכשיו עוד כמה מילים. לדבר עם אבא ולדבר עם אמא, ילדים. זה ערוץ שחייב להיות פתוח לילדים, לא משנה בני כמה הם. כי לא משנה בני כמה הילדים, הם תמיד צריכים את אבא ואמא שיהיו שם או כאוזן קשבת או לעצה טובה. תמיד צריכים. מה? כן. אז זה האחריות שלנו כהורים לאפשר שהערוץ הזה יישאר פתוח. ולא תמיד זה פשוט. לא עם כל הילדים זה זורם בקלות. יש ילדים שזה חורק איתם יותר. אבל צריכים למצוא את הדרך שיהיה לילדים, לא משנה באיזה גיל, את הערוץ הזה פתוח לאבא ואמא שמקשיבים ונותנים עצה. ערוץ הידברות. כן. עצה דרך אגב, אם אנחנו נקשור את זה לשיעור הקודם שלנו, זה הורידים והעורקים של העץ שבהם השרף עולה עכשיו באילונות. אנחנו דיברנו על השרף שעולה באילונות, הוא עולה בתוך העצה. אז עכשיו עולות הרבה עצות טובות. הרבה עצות טובות יש עכשיו בראש. אז תשתמשו, תתחילו להקשיב לעצמכם, כי לכו תדעו איזה רעיונות טובים פתאום יגיעו. העצה עכשיו עולה. אבל הפסוק הכי עוצמתי בעיניי בכל הפרשה, זה הפסוק, איזה פסוק זה? י' י' פרק י' פסוק י' שזה יד, כן? השם ילחם לכם ואתם תחרישון. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. זה לא קודם השם ילחם לכם ואז אתם תהיו בשקט. קודם תהיו בשקט, ואז הוא ילחם לכם. עכשיו זה לא זמן לדיבורים, זה לא זמן לתלונות, זה לא זמן לצעקות, זה לא זמן לרעיונות, זה לא זמן לכלום. מה אתה צועק? דבר אל בני ישראל וייסעו, כאילו תפסיקו לדבר, תהיו בשקט. פשוט תעשו מה שאתם צריכים לעשות. אתם צריכים מהצד שלכם לעשות, להתחיל לעשות, להניע משהו, ואז השם ילחם לכם. אבל דיברנו על זה, אתה לא יכול להיות בן חורין אם כל הזמן עושים בשבילך דברים. אתה חייב לקחת ולתרגם את החופש הזה לאיזושהי עשייה שהיא אמונה, מעשה של אמונה. אני לא יודעת לאן זה ייקח אותי, אני לא יודעת אם זה הדבר הנכון לעשות, אבל אני עושה כאן בצד שלי את ההשתדלות שלי. אני מנסה. אם זה לא יהיה הכיוון הנכון, אני יודע שזה לא הכיוון הנכון, ואז אפשר יהיה לנסות משהו אחר. אבל תהיו בשקט, לא צריכים לדבר עכשיו, עכשיו שקט, והשם ילחם לכם. הרבנית לסרי, אשתו של הרב לסרי, הייתה כאן לפני כמה שנים, והיא עשתה לנו פה שיעור שלם רק על הפסוק הזה.
דיברה איתנו רק על הפסוק הזה. ואחד הדברים שהיא אמרה לנו, אמרה לנו, אנחנו כולנו מחכים לישועות. אין בן אדם שלא מחכה לישועות. אין בן אדם שלא זקוק לדברים. שיש לו קשיים בתוך החיים, יש לו כאבים, יש לו איסורים, יש לו עצב, יש לו דאגות פרנסה, דאגות עם הילדים, מיליון ואחת דברים, החיים הם לא פשוטים. אז היא אומרת, אם אתם רוצים שהשם יילחם לכם בבית כנסת, תשתקו. אל תדברו בתפילה. תחרישון. אין דיבורים בבית כנסת. מי שלא מדבר בבית כנסת, השם יילחם לו. אם אתם רוצים לראות שהישועות שלכם מגיעות, לא לדבר. לא לדבר בתפילה. אבל בסדר, אבל לא אמורים לדבר. לא אמורים לדבר. זה לא מכובד. זה לא רק עניין שלא מכובד. זה לא לכבוד התורה בטוח. נכנסים אל ההיכל, היכל בית הכנסת, התורה עומדת שם, בוודאי שזה לא מכובד לדבר. אבל תעזבי את העניין של המכובד. מכובד זה דבר שאחרים, זה אני, כאילו, אחרים מה מסתכלים עליי. בן אדם לעצמו, אתה אגואיסט הרי, כן? אדם בתוך עצמו הוא גר. עד כל אחד רוצה את הישועה שלו, הנה המתכון. בן אדם שרוצה ישועה, זה המקום לקבל את הישועה. בתפילה ללא לדבר. זה השיעור שהיא נתנה לנו, אני רק מעבירה לכם אותו. תתניעו ותיסעו, אבל בשקט. תתחילו לנסוע. ומי עשה את המעשה הראשון של האמונה? נחשון. נחשון בן עמינדב משבט יהודה. הוא נכנס למים, הוא אמר, הוא אמר, תיסעו, אני נוסע. אני נכנס למים. הוא נכנס עד שהמים הגיעו לו לפה. וכשהמים הגיעו לפה, הים נפתח. אז נפתח הים. דרך אגב, במדרשים כתוב שהוא לא לבד נכנס, היו עוד חמישה שנכנסים אותו, ולא נכנס, הוא היה הראשון. יש שמורה לזכות ראשונים, הוא הראשון שקפץ למים. כתוב במדרש, אמר רבי יהודה, כאשר בני ישראל עמדו מול ים סוף וניתן להם הציווי להתקדם, היה כל אחד מן השבטים מתחמק ואומר, אינני רוצה לרדת ראשונה אל הים. כאילו כולם פחדו מהתאבדות. ראה זאת נחשון בן עמינדב וקפץ אל הים. זה מה שקשור לנו במדרשים, יש כמה מדרשים שמדברים על זה. לפני שאנחנו ענינו על השאלות שהיה לנו בתחילת השיעור, מה עושים כשנראה שאין מוצא, שאין שום דרך, שכל מה שעשית לא עובד, שאת יודעת מה את צריכה לעשות, אבל לא מצליחה לתרגם את זה למעשה. איך עושים יציאת מצרים? פסח, לדבר. והגעת לבנך ולדבר, לדבר, פשוט לבקש את מה שרוצים. פעם היו עושים כאלה, בורדים כאלה, איך קוראים לזה? The secret, איך קוראים להם לבורדים האלה, שהיו עושים כאילו intention, מדביקים על הבורד מה אני רוצה שיהיה בעתיד, כאילו מכוונים. לא צריכים בורדים, דברו, פשוט דברו, דברו, פסח, דבר, דברו. היום אפשר באוטו לנסוע ולדבר עם עצמך ואף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע שאת לא מדברת בדיבורית, אלא את מדברת עם הקדוש ברוך הוא. דברי, דברו. רוצה רק לציין שהיום, כאילו מהערב, כל היום, זה י' בשבט. זה יום מאוד מיוחד. זה היום שבו נפטר האדמו"ר השישי של חב"ד, רבי יוסף יצחק שניאורסון, שהוא היה חמיב של הרבי מלובביץ', ושנה אחרי שהוא נפטר בי' בשבט, קיבל הרבי מלובביץ', הרבי מנחם מנדלסון שניאורסון, מנחם מנדל שניאורסון, את האדמו"רות של חסידות חב"ד, הוא כאילו היה האדמו"ר השביעי של חב"ד. מחר זה יהיה 70 שנה. זה כאילו זה מספר. קיבלתי את זה. 70 שנה של אותו תאריך. אז זה שני צדיקים עצומים, תמיד טוב להדליק נר ולבקש בזכות הצדיקים האלה לקבל שהפסח הזה, שזה יקרה יותר מהר מהקדוש ברוך הוא. לא, לא, זה הלילה. הוא מתחיל הערב. אני הולכת הביתה. היום היה טק בשבט. את מה? כן, רבי יוסף יצחק שניאורסון ומנחם מנדל שניאורסון. כן, זה אחרון, שנפטר לפני כמה? 22 שנה, אני חושבת, שהוא נפטר. בכל מקרה,
יום ראשון זה יהיה ט"ו בשבט, אז שיהיה ט"ו בשבט שמח. ואנחנו ניפרד עם שירת הים, כי זה שבת שירה, ואני גם בחרתי להשמיע את שירת הים. איזה פסוק זה על... מי? שירת הים? לא, הוא שנכנס לים. נחשון. נחשון. אה, זה לא בפסוק. זה לא פה, זה בספר דברים. זה מדרעה. זה בספר דברים. זה לא פה. אוקיי, האדמו"ר שנפטר בי' בשבט זה רבי יוסף יצחק שניאורסון, שהיה האבא של הרבנית חנה מושקה, שהייתה אשתו של הרבי מלובביץ', והרבי מלובביץ' קיבל את הנשיאות שנה אחרי זה, מנחם מנדל שניאורסון. אז אומנם כאן אף אחד... הם כולם הם, לא. אני יכולה לסלוח. הבת שלו התחתה. כן, אבל הם היו קרובי משפחה. לא ראשונים, אבל הם היו קרובי משפחה. זה הייתה המשפחה, גם מאז שהתחילה החסידות, זה משפחת מלוכה. אני יודעת שאף אחד כאן לא תימני, אבל אני מאוד אוהבת את סגיב כהן, אז זה מה שבחרתי. זמר שאני אוהבת, תכף אנחנו נשמע אותו, אבל אני רוצה שנעקוב אחרי המילים, זה נמצא בפרק י' ד' מפסוק ל', מלמד, ויושע אדוני ביום ההוא, זה עמוד, שנייה רגע, זה מעמוד, סליחה שנייה, זה עמוד 194 די באמצע, ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל. אז בוא נקרא את זה ואז נשמע. ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים, וירא ישראל את מצרים, מת על שפת הים, תקראו את התורה, אני אקרא מפה. וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור, אשירה לאדוני כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים, עוזי וזמרת יה והיה לי לישועה, זה אלי וענווהו, אלוהי אבי והרום אמנהו, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו, מרכבות פרעה וחילו ירה בים, ומבחר של ישב תובעו וים סוף, תהומות יחסיומו ירדו במצולות כמו אבן, ימינך אדוני נעדרי בכוח, ימינך אדוני תרעץ אויב, וברוב גאונך תהרוס קמך, תשלח ארוניך, יוכלה מוקקש, וברוח אפיך נערמו מים, ניצבו חמונד נוזלים, קפאו תהומות בלב ים. אמר אויב, ארדוף, אשיג, אחלק שלל, תמלאמו נפשי, אריק חרבי, תורישמו ידי. נשפת ורוחך, כי שמו ים, צללו כעופרת במים אדירים. מי חמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא, ודרך אגב, זה מקבי. מי כמוך באלים אדוני, זה מזרש תבות של מקבי. נטית ימיניך, תבלאמו ארץ, נחית וחזרך, עם זו גאלת, נהלת ועוזך אל נווה קודשך, שמו עמים ירגזון, חיל אחז יושבי פלשת. אז נבהלו אלופי אדום, אילי מואב יחזה מורד, נמוגו כל יושבי כנען, טיפול עליהם אימתה ופחד בגדו זרוחה, ידמו כאבן עד יעבור עמך אדוני, עד יעבור עם זו קנית, תביאמו ותתאמו בהר נחלתך, מכון לשבתך פעלת אדוני, מקדש אדוני כוננו ידיך, אדוני ימלוך לעולם ועד. כי בסוס פרעו ורכבו ופרשיו בים, וישב אדוני אליהם את מי הים, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים. וכאן מגיעה ההמשך של מה שקוראים ביום שבת בבית כנסת, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את הטוב בידיה, ותצא נחול אנשים אחריה בתופים ובמחולות, ותן להם מרים, שירו לאדוני כי גאו גאה, סוס ורוחמו רמה בים, וישא משה את ישראל מים סוף, ויצאו למדרשו והלכו שלושה ימי מדבר ולא מצאו מים. אוקיי, לכאן הגענו. אז אנחנו נשמע את סגיב כהן. שמעתי מחקר של מישהו שהוא רואה, מוצאו נתונים בים סוף, אבל זה לא נכון.
בין סיני לערב הסעודית. זה פייק ניוז. זה פייק ניוז, זה פייק ניוז, אני בדקתי את זה, זה פייק ניוז. איפה שמעת? יש המון אתרים שעושים כל מיני פייק ניוז רק בשביל שיכנסו אליהם בשביל כל הפרסומות. זה לא אמיתי. זה בעיה בלי פרסומת, זה רק בטלוויזיה בצ'אנל... נו... מה הסוכן משפט? נשיונל טיווי. ויום שדנוי ביום הייתם מתחתה היום בזור.